בתור אבא לשלושה ילדים, אני יודע, אין דבר יותר כואב מלחסוך מהילדים שלנו דברים. ראיתי כבר מאות משפחות, שמעתי אלפי סיפורים. אתם יודעים מה משותף לכולם? ריבוי הלוואות, החזרים חודשיים גבוהים, ומשפחה שקורסת תחת הנטל הכלכלי. בתור אחד שבשנים האחרונות מבוקר ועד ערב עוזר למשפחות במצב הזה, אני יכול להגיד לכם שיש פתרון אחד, פתרון פשוט, פתרון ברור, פתרון שאומנם לא מכניס כדרך קסם לבנק שלכם מיליון שקלים בלילה, אבל כן עושה סדר בהלוואות שלכם. פתרון הוא לאחד את ההלוואות להלוואה אחת גדולה, עם החזר חודשי יציב, ולא ריביות מוגזמות, לא החזרים מוגזמים, החזר אחד שאנחנו יכולים לשלוט בו ולעמוד בו. אני יודע שזה מרגיש כרגע שאתם בבור ללא תחתית. אני יודע שאתם מרגישים שאין אור בקצה המנהרה. אני מבטיח לכם שיש פתרון למצב שלכם. קוראים לי מאיר, ודאגתי למאות משפחות בשנים האחרונות לחזור לדרך הישר, לחזור לרווחה כלכלית, ולא להגיד לא לילדים שלהם, ולא להסביר למה אבא לא יכול, או אמא לא יכולה כרגע. שלחו לי הודעה כאן ועכשיו, נעשה בדיקה קצרה, נזכור את מצבכם הפיננסי, ונבין האם אתם מתאימים לתהליך הזה. כי מגיע גם לכם וגם לילדים שלכם לחיות ברווחה כלכלית ובנחת. והכי חשוב, לגבי התשלום אתם שואלים, תשלמו לי אך ורק כאשר התהליך יסתיים בהצלחה.